משפחה חדשה. ממש, האמת מתאים לך. דורון עזב, ואני צריך לקחת שתי אבא... דורון חד וחייל לא עזב. פשוט הן עושות הכנות 19 שעות, הן לא דברות טבעי. אני מדבר טבעי. אני מדבר! זה מדבר יותר מדי! מזל טוב טוב. דיברתי לאמא שלך. יאללה נו! על גיא קיצה זקנה. לא נכון, היא לא כפתה עליי את זה, פשוט... וקודם כל זה הולדת שלך. אתה בן 60, שיהיה לך המון מזל, אתה איש מקסים, אתה איש הכי אחראי בכל המשפחה, אז אומר לך את האמת, היחידי גם יכול לסמוך עליו. הכי שפוי. הכי שפוי. לא, כולם שפויים, אבל הוא הכי אחראי. הוא שפוני לא אנס, שפוני אחראי. כן, בדיוק. חוץ מזה, אני מאחל לך רק בריאות, אתה איש את רואה שמדבר עם הרצל, נכון? אני קורא לך אישית אנקל 100, שנים כבר, רק שתדע. אנקל 100! ואתה סבא בן זונה של סבא. מה את עושה? סבא מצוין, סבא נהדר, מקסים, סבא אדיר לנכדים שלו, עושה מאמצים עילאים להגיע לך כל שנה, זה דבר ענק. בתור אחד שיש הרבה שנים פה, רציתי להגיד לך שיש לך תקווה, אבל אני עוד שנתיים חוזר, אחרי 20, אבא שלי חשבן, זה כמעט 30 שנה. כמה נשאר לכם הילד? זה מעניין. הרצל, אני אוהב אותך, ואני מאחל לך כל טוב. יש לך ילדה מקסימה שכרגע מצלמת אותנו, יש לך נכדה IQ 9,000, גאון, יש לך, איך הוא נפל עם זה? חתן, אחלה חתן שבעולם, טיפה עצבני, אבל חתן לידי הוא רגוע, לידי הוא רגוע, תאמין לי שהוא רגוע, באמת הוא רגוע, זה עניין של 20 שנה הוא נרגע. עכשיו סיגל, מה יש לך להגיד? כן. תודה רבה, תודה רבה. גדול. זה קצת שמנתי, זה לכבודך, עליתי טיפה במשקל, למה? כי אתה רוצה להגיע לארצה כזה מלא כזה, ולהיות חלק מהראפפורט. בדיוק. באמריקה קוראים להם The Rappers. The Rappers. דוד הרצל יקר שלי. אנקל 100. במלאות לך 60 שנה, אני רוצה לאחל לך את כל הדברים הטובים שהחיים יכולים להעניק ולתת. קודם כל אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, ואתה יודע את זה. אני מאוד קשורה אליך, ואתה אדם יקר מאוד מאוד אליי. תמיד אני נזכרת בחוויות ילדות שהיו לי איתך ועם דודה פנינה. אני רוצה לאחל לך המון... אגב, לא שאני קופץ, אבל הרבה בגלל פנינה אתה מי שאתה. נכון. לקחת לי את המילים. סליחה? זה ממש לא יפה שאתה קפצת לי. אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, הרבה בריאות, המון בריאות ונחת מהילדים ומהנכדים, ושיהיה לך חיים מאושרים, שתוכל ליהנות מכל רגע, אתה ופנינה ביחד. וכמו שגיא אמר, הרבה ממי שאתה וממה שאתה ולאן שהגעת, אז בזכות הדודה שלי שעומדת שם מאחוריך לאורך כל הדרך, וגם אותך דודה פנינה אני אוהבת מאוד. שהאל תמיד יאיר את דרכך וישמור עליך מכל דבר. אמן. אמן. ושיהיה לך רק טוב, אני אוהבת אתכם מאוד. אתה איש מדהים, איש נפלא, כמו שגיא אמר, אפשר לסמוך עליך תמיד. וזו הרגשה אלוהית לדעת שתמיד יש מישהו שנמצא שם, ומבחינתי אתה ודודה, ואמא ואבא שלי שלו. ויש לי זכות שאתה חלק מהחיים שלנו, שאתם חלק מאיתנו. אני אוהבת אתכם ומאחלת מזל טוב. מזל טוב הרצל. זהו? מזל טוב. ילדה גדולה, אני רוצה שתברכי דוד הרצל.